טוב, זה היה חימום, אז עכשיו אני רוצה באמת לשמוע אתכם. ערב טוב קפלן! הלילה הובהר לכל מי שהיה ספק שדיקטטורה לא נשארת רק בוועדה לבחירת שופטים או בחוקים פשיסטיים, והיא מחלחלת מאוד מהר לשטח. הלילה ראינו שראש ממשלה שמתנהל כאחרון העבריינים ושרים כוחניים שרומסים את הפקידות ובזים לשלטון החוק, זה משהו שמהר מאוד מחלחל לשטח. מחלחל מראש הממשלה והשרים למפקד המחוז, וממפקד המחוז למפקד המרחב, וכך הלאה עד אחרון השוטרים. השוטרים האלו שהם אחים ואחיות שלנו, הם לא אויבים, וגם המפקדים שלהם הם לא אויבים, אבל המפקדים והמפקדים של המפקדים שלהם רואים את הכוחניות ואת הבוז לשלטון החוק של הממונים עליהם. הם רואים שר שמעודד אלימות, טרוריסט מורשע שממנה סביבו חבורה של עבריינים. הם רואים שר שמשתלח ביועצת המשפטית לממשלה ובשומרי הסף, מנסה לגמד את המפכ"ל, והם עושים אחד ועוד אחד לגבי מה מצופה מהם. וככה קיבלנו הלילה הברחה של עצורים בין תחנות משטרה, יחס משפיל לסנגורים מייצגים, ואלימות משטרתית חסרת פרופורציה. השר לביטחון לאומני איתמר טיקטוק בן גביר ומשפחת נתניהו ושאר קברניטי ההפיכה המשטרית הזו רוצים לראות בדיוק את מה שקרה הלילה. הם רוצים דם ברחובות, הם רוצים אלימות בין אזרחים לאזרחים ובין אזרחים לשוטרים, כי הם רוצים כאוס, כי הם סוכני כאוס. אני קורא מפה לכל מערך השיטור בישראל, בכל הדרגות, מהמפכ"ל ועד אחרון שוטרי הסיור, כולל אלו שפוצצו אותי אתמול במכות בלי סיבה. אני אוהב אתכם, אנחנו אוהבים אתכם, אבל תזכרו את תפקידכם הקדוש לשמור על חוקי ישראל ועל הדמוקרטיה הישראלית. תזכרו שעליכם לשרת את הממלכה ולא את המלך. את הממלכה ולא את המלך. אתם אחים ואחיות שלנו, ואנחנו לא ניתן לבעלי האינטרס, זוממי המשימות וחורשי הרעות, להפוך אותנו לאויבים. לא ניתן! לא ניתן! לא ניתן! לא ניתן!
ולכם, לוחמי ולוחמות הדמוקרטיה, אהובים ואהובות שלי, כאן בקפלן ובכל חלקי הארץ, אני רוצה לומר, יש לנו עוד דרך ארוכה לפנינו. ראינו את זה רק בשבוע האחרון. בטווח הקצר אנחנו חייבים, וזה קורה אוטוטו, לוודא שהקואליציה ממנה חברי כנסת גם מהקואליציה וגם מהאופוזיציה לוועדה לבחירת שופטים בשבועיים הקרובים, כפי שנהוג מזה שנים. ואנחנו חייבים לוודא שהמשימה של יריב לוין ונתניהו למנות את אפי נווה ליו"ר לשכת עורכי דין לא מצליחה. אבל יותר חשוב, אנחנו חייבים להזכיר לממשלת חורבן הבית את גבולות הלגיטימציה של משטר דמוקרטי. אנחנו חייבים להמשיך להרתיע אותם, גם אחד אחד, על ידי זה שנלך אחריהם לכל מקום, בארץ, בניו יורק, בקנדה ובכל מקום בעולם. רק הלילה ראינו את שמחה רוטמן, אחד מקברניטי ההפיכה המשטרית, על כביר הדמוקרטיה, יוצא מכליו בניו יורק ותוקף באלימות ובברוטליות מפגינה תמימה כאחרון נערי הגבעות. כמו שאנחנו מגלים מיום ליום, אנחנו, האופוזיציה במדינה הזו, רוב חברי הכנסת שנקראים אופוזיציה, לא נעים להגיד, אבל הם ישנים על האף. הם משחקים את משחק הכיסאות והאינטרסים של אתמול, מבלי להבין שמדובר כאן במלחמה על הבית. והכי חשוב, בטווח הארוך אנחנו חייבים לעבוד יומם ולילה כדי לבנות מחדש את הסיפור הישראלי, המזרחי והאשכנזי, החרדי, הדתי והחילוני, היהודי והערבי, השמאלני והימני, כי אין סטארט-אפ ניישן בלי מערכת משפט עצמאית, אין כלכלה משגשגת בלי משטרה שמשרתת את הממלכה, ואין צה"ל בלי שלטון החוק, והכי חשוב, אין ישראל בלי דמוקרטיה. דמוקרטיה.